שלום, שמי דביר כהן, בן 26, אב לשניים, מירושלים. הייתי כאן בזירת האסון בל"ג בעומר תשפ"א, וברוך השם, הודו להשם כי טוב, אני חי ונושם. עברנו הרבה מאז, פשוט כשהאסון התחיל, כולם יודעים, פשוט היה מייחות של המון אנשים אחד על גבי השני, ואיכשהו אני מוצא את עצמי בשורה הכי הכי תחתונה, עם הראש לרצפה, מעוך עם מאות אנשים מעליי. עבור רבע שעה, 20 דקות, 25 דקות שכבנו פה, ובן אדם מתחיל לאט לאט להרגיש שאני מאבד את הנשימה שלי, ובלב מלא סגולות, מלא תפילות, מלא שאין עוד מלבדו של השם יתברך בעולם, של אשליך על השם יאהבך, והוא ידע בדיוק מה הכי טוב לך ולכל עם ישראל. בן אדם מרגיש שלאט לאט נגמר הכוח, צועקים שמע ישראל וצועקים וידוי, ואתה אומר לבורא עולם, תודה רבה לך על החיים הנפלאים שנתת לי. עד שזהו, הרגשתי שאני מאבד את הנשימה, ובכוחות האחרונים השם נתן בי עוד כוח, עוד נשימה אחת אחרונה לחיים. היו שוטרים, פשוט תפסתי לשוטר אחד מאוד מאוד חזק את הרגל, והוא לא הבחין בי, ועוד אני מנסה עוד פעם, ואני אומר, ריבונו של עולם, תן לי גלגל הצלה האחרון, מבטיח, אני אעשה הרבה למענך כל החיים, של כלל ישראל. ועד שהוא שם לב אליי, פשוט ניסה למשוך, והוא לא מצליח, עד שהגיעו חמישה שוטרים, עד שהם הצליחו להוציא אותי, והשוטרים מרימים אותי, וחשבו שאני יכול ללכת בכוחות עצמי. פשוט נפלתי על עוד איקסים ואיקסים, שאני לבלבד ספרתי רק 16. מכניסים אותי לחדר שהיה כאן מאחורה של איחוד הצלה, ושמו אותי על מיטה, מהר מאוד הורידו אותי, כי היה צריך לעשות עליה עוד 2-3 החייאות על אנשים, ושם ישמור, ועוז פגיעת מוות, ועוז פגיעת מוות. מה אתה רואה בחדר הזה? בחדר הזה אני רואה המון המון אנשי איחוד הצלה, אנשי מד"א, שמנסים לעשות החייאות וקביעת מוות, ועוד גוף מונח על הרצפה מכוסה בניילון, ועוד ועוד ועוד, עד שפשוט התעלפתי בחדר, ואז אני מוצא את עצמי שכוב על האלונקה בירידה מההר, ופשוט אנשים מנסים להעיר אותי בסטירות לחי, אני מוצא את עצמי באמבולנס, ואז בבית חולים. עד כמובן מסע מפרך מאז ועד היום של טיפולים ובדיקות, ועברתי שתי ניתוחים בקרסול, ניתוח אחד בחוליות התחתונות בגב, יש לי הרחם פגיעה עצבית שעד היום אני לא מרגיש אותה בכלל, זרמים של חשמל בכל הרגל הימנית שלי, כמובן המון המון טיפולים כיפיים סביב זה. כמובן שהודו לה השם כי טוב, כי לעולם חסדו, אשיר על השם כי גמל עליי, שנתן לנו חיים חדשים. אתה יכול להצביע לאיפה שכבת, איפה אתה התמקמת? אני התמקמתי בדיוק בסוף של המדרגות, בסוף של המדרגות, הראש שלי היה בסוף המדרגה התחתונה, וכל הגוף שרוע על המדרגות. עכשיו, שנבין, זה היה כמו חבילת אורז בוואקום, שאי אפשר לזוז מילימטר, ממש לא להניד עפעף. וכשהגעתי לבית חולים, אז הרופא המנתח אמר שזה נראה שהיה עליי משקל של מעל טון וחצי. הגעתי, כל הגוף שלי היה פשוט ממש פסימי של סגול וגוף, סגול וגוף, ממש מהחזה עד למטה. ברוך השם, הודו לה השם כי טוב, זכינו להיות יהודים, זכינו להכיר טובה לבורא עולם. נזכה תמיד להמשיך לעשות חסד וחסד עם כל עם ישראל. אני יודע בוודאות שמעלה היו מתים, מתחתה היו מתים. איך אתה יודע? כי מה? כי הרגשתי, אתה מרגיש נשימות כבדות שהולכות ומפסיקות, אתה מרגיש שמושכים לך בשיער, מושכים לך בלחי ובאוזן, ולאט לאט זה נחלף, הנשמות נהיו כבדות, פשוט
מרגיש שבן אדם פרח את נשמתו לבורו. ואיך אתה מחזיק מעמד בזמן הזה? איך אתה מצליח לא לאבד את ההכרה ולהישאר בחיים? אך ורק אמונה בורא עולם שהטוב בעיניו יעשה. אם לטוב ואם למוטב, שלנו זה נראה למוטב, אבל באמת זה טוב. שהשם יתברך, הוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים, ואם זה טוב, שנמשיך להיות, אז זה יהיה טוב, ואם זה לא, אז זה גם הטוב. כל מיתו יתברך, ופשוט להתמלא תפילה שאין לנו מלבדו.